בשמיים היא... הוא יורד אסבסקול משמיים, פוזק את הלוכן. אבל בגלל שבמסמדרש כולם פסקו הפוך, לא מקשיבים למה שהיא אומרת. חשבתי אולי לקחת הפסקה מהכל, להביא קצת כסף בביתה. אי אפשר לסגור את הגמרא בגלל כסף. קפלן השפיץ. חושב לפתוח עסק קטן של מחשבים. הרעיון הכי מטומטם ששמעתי לעסק בגאולה. כל המכשירים שאני אמכור יהיו בלי אינטרנט ורדיו, מותאמים במיוחד לגאולה. משכורת 6,000 שקל למשגיח, תשולם על ידי ידידי במשרד הבן. איזה פיגולים? יועיל ידידי לסור הערב לרחוב יואל 6. הוועד מחכים. אני לא מבין מה הבעיה. ידידי מוכר יצר אור אל התינוקס שבייס רבון. תן לבי איך הוא נאמן! זרקתם לי חצי טון זבל בכניסה לחנות. אני רוצה לדבר איתו עכשיו. אוי! הם רוצים לעשות ממך דוגמה. החנות הזאת זה החיים שלי.